קודם כל אני שמח ואני מודה לכם מאוד, גם בשמי וגם בשם שאול, שפיניתם את הזמן שלכם והצטרפתם אלינו, אז תודה רבה לכם. קצת עלינו, אני באמת אשתדל לעשות את זה קצר, למרות שאני ושאול יכולים לשבת שעות רק כן. לדבר על זה, אוקיי? אז אנחנו קבוצת חברות שבבעלות, שנקראת לי ירי, בבעלות מלאה שלי ושל שאול. דרך הקבוצת חברות האלה אנחנו בנינו חברות בנות. בראשית, הנה היא מופיעה פה, בראשית הנדסה וביצוע, זו חברה שעושה את כל הביצוע הנדסה, אנחנו נדבר על זה בהמשך. לביא פיננסי מתמחה בכל מה שקשור למשכנתאות פיננסים, שם יש לנו שותף בשם איתי, ובראשית שותף בשם גילי. הום טו ביי, חברה מתמחה בכל מה שקשור ליד שנייה נקרא לזה, דירות למגורים, אנשים שרוצים למכור, לקנות. ואנחנו התכנסנו פה עם סמארט אינבסט, שהיא החברה שמתמחה בליווי משקיעים. החברה הזאת היום מנוהלת ומובלת על ידי צחי ראובני אנוכי, ושאול יעקב השותף שלי, שנינו יזמים, שנינו כבר מעל עשור בתחום הנדל"ן, כל אחד מביא את הניסיון שלו לשטח, את כל מה שהוא עבר וחווה, גם ברמה האישית כמשקיע נדל"ן וגם מול משקיעים שלנו, אם זה כל מה שקשור לבדיקות הנדסיות, ליווי פיננסי ומשפטי, חוזים, השבחות נכסים והתאמה לכל משקיע. חשוב לי להדגיש, לפני שאנחנו יוצאים למסע, בבקשה מכם, כל אחד יש לו חליפה משלו. יותר יופי. מפעם אחת, אני שמעתי אנשים שבאים אליי ואומרים לי, תשמע, הוא קנה, הוא עשה, אני רוצה כמוהו. אז בדיוק פה באה התאמה אישית למשקיעים. אנחנו יודעים לתפור את החליפה מאלף עד תף פר משקיע, אבל אנחנו לא באנו לדבר על עצמנו, אנחנו יותר באנו לתת לכם פה כלים, אז קצת שתבינו עם מי אתם מדברים. אז אנחנו יצאנו לדרך, בואו נדבר תכלס, חבר'ה. בואו נדבר קצת על עולם ההשקעות בנדל"ן. אנחנו יודעים שלאורך השנים, אם אנחנו מסתכלים על תקופות, כן, אנחנו לא מסתכלים שנה, אנחנו לא בוחנים אף פעם. השקעה בנדל"ן מצריכה סבלנות. וסבלנות זה דבר שגורם לזה שאתה מסתכל על השקעה מלמעלה. עכשיו, אנחנו יודעים שעולם הנדל"ן לאורך השנים עשה עלייה, עשה קפיצה. כל פעם שחשבנו שזהו, זה לא יכול יותר לעלות, זה המשיך לעלות. אז יכול להיות שיש תקופות, שיש תיקונים בשוק. דרך אגב, אלה התקופות הכי טובות להשקיע. המשקיעים באים שיש טוב. אתגרים בשוק. לכן שוק המשקיעי נדל"ן שמכתיב את הקצב במדינה הזאת בחמש שנים האחרונות, אוקיי? זה שוק של משקיעים. מאז הקורונה שהתחילו כל המבצעי קבלן וכאלה, שוק המשקיעים מכתיב את קצב עליות הערך בשוק הנדל"ן. אז ככה, אנחנו הולכים לדבר קצת על אסטרטגיות שיעזרו לכם לקבל החלטות נכונות. תזכרו את המשפט שלי מההתחלה. יש עסקה טובה ויש עסקה מצוינת. ההבדל ביניהם, אני תמיד אומר, יש לנו איזה משפט שמוביל אותנו בעסקים. מי שלא מתכנן הצלחה, אוטומטית מתכנן כישלון. אוקיי? זה תקף גם לעולמות הנדל"ן, בעיקר לעולמות הנדל"ן, ואנחנו נדבר על זה. אתם תרוויחו מהמומחיות שלנו, אני מבקש מכם, תשאלו שאלות. אם תוך כדי תשאלו בצ'אט, אנחנו נשתדל לענות לכם, אם לא, בסוף יהיה זמן לשאלות, ובאהבה, אנחנו ניתן לכם את כל מה שאנחנו יודעים. אז ככה, מי אנחנו? אוקיי? החזון שלנו נולד, השיתוף פעולה ביני לבין שאול, אנחנו כבר מכירים המון המון שנים, והוא נולד מתוך מקום, מהרגע הראשון רצינו לתת איזושהי מעטפת, איזושהי דרך שהיא יד ביד, גם מחוויות אישיות שלנו בתור משקיעים. אתה לא יכול לייעץ למישהו להשקיע בנדל"ן אם לא השקעת, כך אני חושב. כמו שאתה לא יכול לייעץ למישהו על איזה אוטו טוב אם אתה לא נוסע עליו, כן? וכל מה שקשור למעטפת של המשקיע, מהרגע שאתם פוגשים אותנו בפעם הראשונה בשיחת טלפון, ועד גיל 80, אני אומר. לגמרי. אוקיי? גיל 80. זאת אומרת, יש לנו לקוחות שכבר מכרו איתנו וקונים איתנו. האסטרטגיה יכולה להיות גם ל10 שנים, שהיא בנויה מכמה עסקאות נדל"ן בדרך. אנחנו יודעים לעבוד בפריסה ארצית, אנחנו בעיקר בצפון, עסקאות יד ראשונה, אנחנו נדבר על זה, אנחנו עושים בכל הארץ. יש לנו מעל 200 ומשהו עסקאות משקיעים, משקיעים. משקיעים בשנתיים וחצי האחרונות. יש לנו צוות שעובד בכל תחום, יש את האנשים הכי טובים,
אנשים שעובדים איתנו, שהם חלק מאיתנו, אף לקוח שלנו לא עובר יד למישהו אחר. ולמה זה חשוב בשבילכם? כשאתם מחליטים לצאת לאיזושהי השקעה בנדל"ן, חשוב לכם מי יהיו בעלי המקצוע. אם אתם לא עושים את זה מלווים, זה גם בסדר. אבל תבחרו את בעלי המקצוע שלכם, שהם יהיו מקצועיים בתחום שלהם, ושהם יודעים לעשות את העבודה ולתת לכם את השקט הנפשי. השקעה בנדל"ן היא לא מעמסה. היא לא מעמסה, היא צריכה להיות כלילה, כיפית, מאפשרת. ומאפשרת לכם ליהנות מהחיים. גם. וכמובן יש לנו גישה, אנחנו נדבר על זה בהמשך, לכל מיני פרויקטים שאנחנו עובדים, בעיקר פרויקט עם יד ראשונה, בעיקר בשלבים של Friends and Family, אני ארחיב על זה בהמשך. אז היינו חייבים לשים איזו תמונה שלנו, ככה להראות גם את הפרש גילאים בינינו. אבל כמו שאני אמרתי, שאול, בעיקר החיבור בינינו נבע מזה שעולמות השטח, ההשבחות נכסים, השיפוצים, ההיכרות עם הסביבה, ועוד פעם הוא ידבר על זה תכף, מה זה השבחת נכסים ולמה זה חשוב. אני בא בעיקר במומחיות של דירות יד ראשונה, פרויקטים, לזהות פרויקטים, לנתח אותם, וגם על זה אנחנו נדבר. מי שלא רואה את ההבדלים, אני יותר צעיר ממנו. נכון, האמת, כן, כן, לגמרי. טוב, אנחנו דווקא החלטנו להתחיל ממשהו שבאופן אישי, כן, אני תמיד אומר, הוא נולד יזם. אני לא. אני הייתי בסביבה שכל הזמן סיפרו לי, למה לא כדאי להשקיע בנדל"ן? אני הייתי בסביבה שכל הזמן אמרו לי, למה אתה צריך את זה? משכנתאות, הלוואות, פחדים, לא לישון בלילה. עזוב אותך, תיגר בבית שלך, תוריד את המשכנתה עם השנים, תהיה ראש קטן, אל תתפתח במילים אחרות, ואופ סופ סופ אומרים לי, אל תקנה עכשיו כי המחירים יורדים, אוקיי? אני חושב שאם אתם מספיק ותיקים בעולם הזה, שמעתם את המשפט הזה, אל תקנו עכשיו, המחירים יורדים, וואו, אוקיי? אז קודם כל, על מה אנחנו מדברים על פחדים? אני שמתי פה דברים שנגעו לי באופן אישי, ואני רוצה לדבר איתכם קצת עליהם. אחד הפחדים הגדולים זה ההתחייבות הכלכלית לשנים קדימה. לרוב שאנשים באים, המילה הזאת משכנתה, היא עוטפת אותך באיזה סרט של 30 שנה קדימה. עכשיו, זה נכון, יחד עם זאת, אם אנחנו, ואנחנו תכף נדבר על זה יותר לעומק, יודעים לתכנן את העסקה בצורה נכונה, אנחנו מביאים למצב שאנחנו לא מרגישים את זה כמעמסה. אוקיי, אז הפחד להתחייב כלכלית, אני יכול להבין אותו, אבל בתכנון נכון, אנחנו יכולים לעבור אותו. ומה הכוונה בתכנון נכון? סתם אני אתן לכם איזה משפט שדיברתי עליו באיזה אחד הסרטונים שלי השבוע, לדעתי דווקא גם אחד המוצלחים, ואמרתי שכל עסקה היום, גם אם היא נדל"ן, גם עסקית, אני בוחן אותה. מה הדבר הטוב שיכול לקרות מזה? זה בטוח אני יודע להתמודד איתו. הפי הפי. מה הדבר הגרוע שיכול לקרות מזה? ואם אתם לא קורסים כלכלית, ואתם תדעו להתמודד, אז אין בעיה. ומה הדבר שיקרה באמצע, בסבבה, באמצע, בין להכי טוב לבין להכי רע, שרוב הסיכויים שאני כן אדע להתמודד איתו. זאת אומרת שאם אתם יודעים לתכנן נכון את העסקה, אתם יכולים לבטל את ה-worst case scenario, אוקיי? פחד מהחזר חודשי שיכביד על החיים, מסכים איתכם לגמרי, אבל שוב אני חוזר, תכנון, אסטרטגיה, בניית העסקה בצורה נכונה, אתה מגיע לסיטואציה שההחזר החודשי הוא לא מורגש, הוא חלק מהעסקה. חשש לעשות טעות בקניית דירה ראשונה, מובן לגמרי, תתייעצו, אבל תתייעצו עם אנשים שעשו את זה. אוקיי? לרוב אנשים שמייעצים לכם מה לא לעשות, זה אנשים שלא עשו, או לא הצליחו. או שזה הפחד האישי שלהם. או שזה הפחד האישי שלהם, בדיוק, ובגלל זה הם לא עשו את זה. ולכן חשוב שתמצאו לכם, אני דרך אגב, את העסקה הראשונה שלי עשיתי, שהתייעצתי עם חבר, שהוא מתחום המימון, והוא סיפר לי איך הוא עשה את זה, ואיך זה הצליח לו. ואת העסקאות האחרונות כבר עשיתי ביחד עם שאול, שהוא עשה את זה גם כן כמה פעמים. ולכן הרגשתי יותר ביטחון ללכת עם אנשים סביבי, של אנשים שעשו את הדברים האלה. חוסר ידע בעולם המשכנתאות והנדל"ן, חד משמעית חברים, חד משמעית, קחו לכם מישהו שמומחה בעולמות האלה של המשכנתאות, לא אגיד לכם ללכת לבד, כי מה שאתם תעשו, עוד פעם, יש אנשים שיודעים לעשות את זה לבד, רוב האוכלוסייה הולכת לבנק, יושבת מול הפקיד,
ואומרת אמן וחושבת שבגלל שהחשבון בנק שלהם שם, הוא דואג לאינטרסים שלהם. לא. הפקיד של הבנק תפקידו לדאוג לבנק, הוא מקבל משכורת מהבנק. אז כן, תבחרו לכם איזה יועץ משכנתאות, יועץ פיננסי, מישהו שקרוב אליכם, תפרטו את העסקה ותדברו איתו, קחו את הכלים שנתנו לכם היום, שבו איתו. פחד מאוצרות נסתרות שלא נלקחו בחשבון. אז זה בדיוק עוד פעם, תכנון. מי שלא מתכנן הצלחה, מתכנן כישלון. אני חוזר לזה, אוקיי? אם אנחנו יודעים, אם אתם יודעים, לקחת את כל הסנריואים, ב-Worst case סנריו, מה יכול לקרות? אתם יודעים לקחת את זה בחשבון. ותמיד, תמיד, תמיד, איך אומרים הישראלים? רגולאז'. תיקחו לכם איזה רגולאז' קטן. שזה אקסטרה, ששמים אותה בצד, רגוע- זה משהו שמחפה על המחפה. בדיוק, לוודא על הלוודא. בדיוק. רגולאז' זה שפה של פעם. שנות ה-60. לחץ מהמשפחה והסביבה לקבל החלטה מהר. אז אני אגיד לכם משהו, לרוב, אמרתי לכם את זה, הסביבה והמשפחה הם בדרך כלל, אני לא אומר, יש כאלה שמאוד מפרגנים, יש לי משקיעים בני 24, 25, ההורים שלהם שמו את החיים שלהם כדי לעזור להם, תדעו לסנן את זה. בסוף, אם יש לכם תוכנית עבודה סדורה, תקבלו החלטה. פחד שלא יישאר לכסף לחיים. שימו לב שהכל תמיד מסתובב לנו סביב הפחד לכסף, הפחד לכסף, הפחד לכסף. אז התכנון הנכון, דרך אגב, זה לא רק לתכנן את העסקה, אתם צריכים גם להתאים את החיים שלכם בהתאם. זאת אומרת שאם אתם יודעים לבוא היום ולקבל איזשהו ייעוד פיננסי, או לנתח את ההוצאות החודשיות שלכם מול ההכנסות שלכם, לדעת איך אתם ממחזרים הלוואות, איך אתם מורידים מכם מהמסות, לוקחים את ההלוואות שלכם ומשתיתים אותם, נקרא לזה, על המשכנתה, שהיא לטווח ארוך יותר, ושאתם מוכרים את הבית, זה מתגלגל, אז זה בדיוק העניין. זה התכנון לא רק של המשכנתה, אלא גם של הצורת חיים שלכם. חשש מירידת ערך של הנכס בעתיד, וואו, אוקיי? אני רוצה להגיד לכם משהו על הדבר הזה. העיתוי, מתי למכור דירה, חשוב יותר ממתי לקנות דירה, אוקיי? בקניית דירה אתם יכולים לקנות אותה מתחת למחיר השוק, אתם יכולים לעשות את התנודות במחיר השוק, עם פוטנציאל להשבחה, יש כל מיני סיבות. אבל העיתוי מתי למכור אותו, זה בדיוק הנקודה של החשש מירידת ערך עתידי. אם אנחנו יודעים לתכנן נכון, אם אנחנו הבאנו את כל הפרמטרים בחשבון שאנחנו נדבר עליהם בהמשך, ושאול ידגיש אותם במיוחד בנושא היד שנייה וההשבחות שם, אוקיי? אז אנחנו יודעים גם שאם קבענו שתוך שנה וחצי אנחנו נמכור את הדירה, לא מחייב. אם אנחנו אין לנו מה לעשות עם הכסף ואין לנו תכנון המשך, יכול להיות שנחזיק אותה עוד חצי שנה. אל תדאגו, השוק יתקן את עצמו. פחד לבחור אזור או דירה לא נכונים, מסכים איתכם, גם פה כדאי לכם להתייעץ עם אנשים, לשמוע, לא ללכת לפי טרנדים. אני אומר שוב, מה שנכון לאחד, לא נכון לשני. בעיקר, אל תחששו להשקיע מחוץ לאזורים שלכם. לא מחייב שאם אתם גרים במרכז, ההשקעה הכי נכונה היא במרכז. תשתמשו באנשים בשטח, תבחרו לכם אזור, תנתחו אותו, תרדו לשטח, שימו נעלי ספורט, תעברו, תכירו, תראו, תלכו לעירייה, תבדקו טאבה. מה אומרת הטאבה? למה זה הולך? למה יש סיפור? כדי שהמחיר לא ירד, בסוף אנחנו צריכים לשמוע מה הסיפור של המקום. למה אתם חושבים שהערך שלו יעלה? האם רכבת קלה, כביש 6, אזורי תעסוקה, גני ילדים, בתי ספר, חינוך, מה הולך לקרות שם שיגרום לזה שהמחיר השתנה? תחושת חוסר ביטחון מול הבנקים ואנשי מקצוע, פתרתי את זה, אני באופן אישי לקחתי בעל מקצוע, לא מתעסק עם הבנקים, העסקה הראשונה שלי הלכתי לבנקים ולא היה משהו. פחד להיכנס להתחייבות בלי תוכנית כלכלית ברורה, חד משמעית, תנתחו את העסקה, תנתחו את האורח החיים שלכם ותראו איפה אתם יכולים לשפר את שתי הפרמטרים. חשש ממשבר כלכלי, עוד פעם, גם פה צריך לשים לב, התכנון של העסקה תמיד צריך לקחת, איך אמר? רגולש, on top, טוב. אוקיי? אז גם פה צריך לקחת, אנחנו חיים במדינה שיש בה משברים, אין מה אבל יש אלטרנטיבות ואפשר לעשות המון דברים כמו דחיית תשלומים, המון פרמטרים שהיום גם המדינה נתנה לנו כהחלטה לאפשר לנו לעשות דברים בהתאמה למדינת מלחמה כמו שאנחנו, אבל בישראל כמו בישראל הכל עולה לפי מטר
איך קוראים לנו בעולם ארץ הקודש, אז יש ערך למטר בישראל, ובגלל זה גם נדל"ן הוא בעלייה. עם נדל"ן אפשר לעשות המון דברים, לפתור את זה. פחד להיתקע עם החלטה לא נכונה, חד משמעית. אבל מי שמפחד בסופו של דבר, אל תחששו ממה שיכול להשתבש. תתרגשו ממה שיכול להצליח, לא אני אמרתי את זה, טוני רובינס אמר את זה, וזה גם משהו שמוביל אותי. ואם אנחנו תשאלו את שלושת השאלות שאמרתי לכם מקודם, מה ה-Worst case scenario, מה הכי טוב ומה האמצע, ואם אנחנו יודעים להתמודד עם כל אחד מהפרמטרים, אז בסופו של דבר זה יעבור לנו. ותחושה שאתם לבד בתהליך גדול, אכן כן, קחו לכם אנשי מקצוע שתתייעצו איתם, לא חייבים לקחת אותם, אבל לפחות תתייעצו איתם. אז הנה, מה זה הדרך, מה אנחנו מדברים על זה שדרך לשקט נפשי, אוקיי? כמו שדיברנו על כל החששות, אז פה אנחנו מדברים איך אנחנו מגנים על עצמנו. אנחנו סתם נתנו פה כמה דוגמאות, אוקיי? אני אתחיל דווקא מהמימון. התאמת משכנתא, הלוואות, תקציבים שלכם, מטרה להבטיח החזר חודשי, נוח, יציב, זה בדיוק מה שנקרא מימון חכם. עכשיו תוסיף על זה מילה אחת מהניסיון שלך. בסוף צריך להבין את האורח חיים של הלקוח, ואם הלקוח רוצה שזה לא ייגע בו, אז גם מתכננים כסף ושמים אותו בצד לתשלום השילומים, לצורך העניין. עושים מודל תקציבי לנושא, עושים דחיית תשלומים. במלחמה, תחילת המלחמה, נתנו אפשרות לאנשים שהם בכל מיני תנאים מסוימים להקפיא, לעשות כל מיני דברים, ובואו נגיד ככה, לכל גיל יש פתרון. גם לגיל המבוגרים ביותר, גיל הזהב נקרא לזה, נותנים להם משכנתא הפוכה בתנאים מסוימים, הופכים המדינה נותנת, כי הבנק הוא עסק והמדינה נותנת רגולציה, צריך לדעת ולגעת ברגולציה עצמה שמתאימה לאופי העסקה, ללקוח, לבן אדם, וככה אתה יודע לבוא ולעשות מימון חכם או תכנון כלכלי לעסקה, עסקה שהיא ארוכת טווח או קצרה, לכל אחד ואחד כזה. עכשיו, עוד מעט אנחנו נרחיב יותר על נושא על השבחות נכסים ומה זה בדיקות משפטיות וכאלה, אבל זה נקודה שאתם צריכים לשים לב אליה. כשאתם נכנסים למשהו שהוא נקרא עסקת השבחה, בסופו של דבר גם פה צריכה להיות סיבה. זה לא מספיק שאתם, לפעמים יכול להיות מספיק שתחליפו מנורות וכאלה, אבל אם התכנון הוא בגדול, סתם נתתי. אני לא יודע להגיד אם מנורות מנורות, והחלפה, כן. אבל כן איזשהו תכנון קודם כל, אדריכלי, שיפוץ, דברים קטנים שאפשר לעשות. לגמרי, תכף לגמרי. תכף מלבד תכף. שיפוץ, מלבד שיפוץ, תכף יש לנו, נרחיב על זה. לגמרי. וכמובן כל מה שקשור לסוחרים. שימו לב, יש לכם היום כמה חברות שנותנות כל מיני בדיקות לסוחרים, נותנות לכם הגנה מסוחרים. תשקיעו עוד כמה שקלים, תגלמו חלק בשכירות, ותיקחו לכם שקט נפשי, אוקיי? תדעו לשווק בצורה יעילה את הנכסים האלה, ותדאגו בסוף שמישהו ינהל אותם. בדרך כלל, מי שמזכיר לכם יכול גם לתת לכם שירותי ניהול, אבל בסוף, כמו שאני תמיד, אני ושאול אומרים למשקיעים שלנו, שגר ושכח. לגמרי. אתם לא צריכים להתעסק עם שום דבר. לגמרי, לגמרי. אני אוסיף על זה עוד איזושהי מילה וסוג של אחריות הביטוחים האלה. אנחנו רוצים לעשות, כמו שאמרנו, לוודא על לוודא. כל הזמן אנחנו מוודאים על מוודאים שאנחנו מובטחים ושמים לעצמנו בראש איך אנחנו יודעים להתמודד עם כל דבר, ובסוף לניהול מלא, לאיתור סוחרים, לאנשים שיבואו ויזכירו את הבית בכל סיטואציה כזאת או אחרת, גם אם משופץ, גם אם פחות. אנחנו רוצים לדעת שזה מתאים לתוכנית העסקית ושאנחנו בטוחים. אוקיי, אז עכשיו אנחנו מעבירים את השרביט למומחה שלנו, ושאול הולך להציג לכם איך ממקסמים באמת את הערך של הנכס, בכל מה שקשור דרך השבחת נכסים. בבקשה. טוב, אז ערך של נכס, מה ההבדל הקטן בין עולם ההשקעות, מניות והעולם הזה, לבין נכסים? היום אני יכול לקנות ב-X, מחר אני יכול להביא שמאי להעריך את הנכס ב-Y, מינפתי ערך נכס לא פוטנציאלי, כן? פוטנציאלי במחירה. זאת אומרת, אני יכול לבוא היום למקסם את הערך של הנכס ולקחת עליו מימון. איך אני עושה דברים כאלה? אני יכול לעשות שיפוץ, שדרוג, להכין את הבית לקהל היעד שהוא אמור להגיע אליו. בסוף כדי להבין איזה רמת שיפוץ אנחנו עושים, אנחנו רוצים להבין אם זה מעלה ערך. אם אני מוסיף מקלחת זה מעלה ערך, או שאני בא ומגדיל חדר. אז יש המון פרמטרים שצריך להבין.
מי הקהל יעד של הבית בתוכנית העסקית, מהאזור עצמו שהקהל הזה מגיע, תרחיב על זה, תרחיב על זה. ועד זה הערכים. משהו חשוב. אני נתקלתי בהרבה מאוד אנשים שבאים לקנות דירות, אוקיי? והם לא חושבים מי יקנה מהם את הדירה. הם מסתכלים, וואלה, אני לא הייתי גר פה, וואלה, אני לא הייתי קונה את הריצוף הזה, אבל אבל זה תרחיב צריך את זה. לבוא, כשאתה מסתובב עם קונים כל הזמן, אז אתה מבין גם את הקהל יעד עצמו. צריך להבין, בסוף לוקחים היום דירת 4 חדרים בתכנון נכון, בלי מסדרונות, יכולים לעשות אותה 5 חדרים ועם 2 מקלחות ושירותים, נותנים בנייה מודרנית, זאת אומרת, מוציאים את הסלון שהוא בפנים הבית, מוציאים אותו לחזית, מגדירים חללים, רק בלשים שנדליר בנקודה מסוימת הגדרתי פינה, או כל מיני דברים כאלה. זה אחד הדברים. אז אנחנו יכולים לעשות שיפוצים, שדרוגים, בסוף להבין למי אנחנו מייעדים את הבית, ובתוכנית העסקית צריך להבין שהוא מכסה את הערך שלו, ושבעצם אנחנו לא משקיעים סתם. זה אחד הדברים. אני רוצה להגיד על זה גם כן משהו. לגמרי. יש איזושהי, מי שלא מכיר, בשלומי זה דרום לבנון, אני תושב שלומי, ויש פה עוד כמה, גם שאול וגם מריה פה ותושבת שלומי, בונים ממ"דים. שנתיים האחרונות מתחילת המלחמה, דוגמה יפה. כן, בונים ממ"דים, דוגמה יפה. כן, כן. אז אני אספר עליה, דוגמה יפה. יש בנייה שהמדינה נותנת בעצם לאנשים שנמצאים בגבול הצפון, היא נותנת להם אפשרות, הם עושים ממ"דים על חשבון המערכת, על חשבון המדינה, ובעצם דירה שנקנתה על ידי לקוח מקסים, שכבר מזמן הם הופכים לחברים, ובעצם עשינו לה תכנון שבעצם שינינו את המתווה של הבית, כי המדינה נותנת לך, שהיא נותנת לך את הממ"ד הזה, הוא הולך להיות חדר מתוך חדר, זאת אומרת, היא מבטלת לי חדר, ונותנת לי ממ"ד. אבל זה מעלה קצת את הערך. זה מעלה את הערך, זה קצת. פוגע לי בשימוש של הבית, זה פוגע לי בכל הפרמטרים הנוספים שמורידים ערך ולא מעלים ערך. בדיוק. אז לדוגמה הספציפית הזאת, תכננו את הבית אחרת, כן? העברנו תשתיות, שיחקנו עם הדברים, הבאנו למצב שהתאמנו את החדר הקיים שנמצא במקום, שאין לו עדיין ממ"ד משם, אבל ביטלנו אותו, פתחנו את זה, העברנו את הסלון לכיוון הגדול יותר של הבית נקרא לזה, ושינינו את החדרים, ובעצם יצרנו מצב שהתכנון של הממ"ד ייכנס מהסלון ואז לגמרי. הפכנו את הדירה הפכנו את ל5 חדרים הדירה פר אקסלנס. פר אקסלנס לגמרי, דירה שמעלה את הערך, מוכנה בדיוק לממ"ד שעתיד להיכנס עוד מעט אותו כאילו. אז זה בדיוק לפרויקט. הנקודה, שאתם מחליטים ללכת על איזשהו נכס, שהחלטתם ללכת על השבחת נכסים, אתם חייבים להסתכל על כל הפרמטרים. לגמרי. זה לא מספיק לקנות את הבית ולבוא לעשות טיפולים קוסמטיים. עצם העובדה שיש לכם יכולת להתייעץ עם אדריכלים, עם מהנדסים, אנשים שמבינים בנושא, אתם יודעים לבוא ולהפוך את הדבר, לא רק שהוא יהפוך להיות 5 חדרים, חדר מתוך חדר, גמיש, זורם, מודרני, 5 חדרים פר אקסלנס, לגמרי, שמעלה את הערך של הבית הבית בכמה מאות אלפי שקלים. לגמרי. אז חשוב מאוד ככה כדי להבין, כשאתה עושה שיפוץ, איך אתה מעלה ערך ולא מוריד ערך. זה דבר סופר חשוב. יש גם השבחה פשוטה, ללא השקעה יותר מדי גדולה, לא באים ללכלך ידיים. אבל מה, לוקחים אנשי מקצוע, משנים את התעודת זהות של הנכס, את השינוי ייעוד שלו. לדוגמה, עשינו שינוי ייעוד לשטח אדמה שהוא גם בשלומי, באזור חדש, שטח לבנייה, ובעצם היה שם חבר'ה זורמים, והם בעצם רצו לעשות מזה עסק, כי זה היה להשקעה, אז הלכנו על שינוי ייעוד, בגלל גודל המגרש, יכולנו לבוא ולהוסיף שם, להגיד שאנחנו יכולים להיכנס בתוכנית הנוספת שיש לכל המגרשים שמסביב, ובעצם עשינו שם שינוי ייעוד, הבאנו אנשי מקצוע, פנינו לרשויות, עשינו שינוי לתעודת זהות, והיום הוא למגורים ולתיירות. יש לו שתי אופציות, או לבנות 2 דו משפחתיים על המגרש הקיים שיש לו, שזה 0.5 דונם, או שהוא יכול למכור עכשיו במקום חלקה אחת 2 חלקות, ולחילופין באופציה הקיימת תפיל את הערך של הנכס. לגמרי, הוא שינה תעודת זהות, הכניס אותו למגורים ב' ממגורים א', ונתן לו את האופציה לחלוקה של השטח, להרחבה ביחידות, או לעשות מזה תיירות, שזה מגורים ו2 סוויטות תיירות,
וזה לא היה השקעה כזאת גדולה, רק לשלם אנשי מקצוע, להתנהל תהליך של איזה שנה, שנה וקצת, מול הרשויות, המחוזי, מול החבר'ה בוועדה המקומית, ובעצם ידענו לבוא ולעשות שינוי ייעוד, שזה השבחה פרופר, הנכס אפשר למכור אותו עכשיו כשתי שטחים קטנים או בכלל ליזמים. אז בואו נדבר אז קצת איך אתם מזהים הזדמנויות נדל"ן וכמה זה חשוב. דרך אגב, הוובינר הזה מוקלט, מי שירצה אחר כך יוכל לקבל את הלינק לגמרי, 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 ולשים לב למצגת הזאת, כי המצגת, השקף הזה מספר את כל הסיפור. לגמרי. תב"ע, זכויות בנייה. היום אם בעצם אני יוצא לשוק, ואני מחפש לעצמי דירה. אז קודם כל אני מתחיל לבדוק התחדשויות עירוניות, מה הזכויות, האם אני יודע לבוא ולעשות שינוי ייעוד, כמו שהיה לנו בזה, אז אני מתחיל לעשות טלפונים למנהלת להתחדשות עירונית, לעירייה, להנדסה, מתחיל לגעת קצת קונקרטית, לרדת לרזולוציות יותר קטנות. אני מתחיל להוריד את הגרמושקה, מסתכל על תוכניות שיש לנו החלטות של העירייה בעצם לגבי האזור, הגוש. תסביר לצופים שלנו קצת, למאזינים, מה זה גרמושקה. גרמושקה זה בעצם תוכנית של המבנה עצמו. היום התחלנו לעשות, המדינה התחילה לשנות את התהליכים ברכישת דירה, בעצם למשוך מסמכים כאשר הוועדה המקומית, העירייה, מוציאה מהארכיון, ולהשוות את זה למה שכתוב בטאבו, שזה גוף אחר לגמרי, ואז הבינו שיש שם קודם כל פערים גדולים. מחסן רשום על השכן, הוא משתמש בו, אבל זה מחסן שלו. לבית עצמו יש חנייה, אבל הוא לא יודע מזה. או כל מיני דברים כאלו ואחרים. מאיפה אני מוציא גרמושקה? היום אתה יכול להוציא את זה מהוועדה המקומית. כל עירייה יש לה את הוועדה המקומית שלה, ואתה יכול להוציא משם, מהאתר שלהם. יש לך גם בתשלום, דרך המדינה, דרך רשות משרד המשפטים. אנחנו בודקים כל דבר, כל עסקה לעומק, כדי להבין בסוף, האם אני יודע לבוא ולמכור אותה במחיר טוב יותר, מה אני יכול לעשות איתה, עד איפה הגבולות גזרה שלי בנכס עצמו, וזכויות בנייה, תב"ע, שזאת תוכנית בניין עיר, זה סופר חשוב כדי להבין את התעודת זהות של השטח, או של הבית, או לא משנה, כל בית יש לו שטח, וכיוצא בזה. למה זה חשוב? דווקא רשמנו פה מיקום אסטרטגי, אזורי ביקוש, פיתוח, למה זה חשוב לדעתך? אנשים באים יכולים לבוא ולהגיד, תשמע, אני לא אכפת לי איפה אני קונה, העיקר המחיר. אז זהו, וואי, זה כל כך, אני שומע את זה המון. אז קודם כל, סבבה, אז המחיר הוא טוב, קנית במחיר טוב, אבל וואלה, יש כאן צפי לבנייה עכשיו מטורפת, הולך להיות הצפה של נכסים. הביקוש הוא לא כזה גדול, אם אני מסתכל על עיר או כל מיני כאלה, אז אני יודע להוציא גם עסקאות שנעשו בעיר, להבין אם העיר חמה או לא, כמה נכסים מפורסמים באזור, או בכלל לדעת מה ההיצע והביקוש, כי מחיר נקבע על ידי היצע וביקוש. כאשר יש לי נכס אחד ו10 קונים, המחיר עולה. כשיש 10 נכסים וקונה אחד, אז יש לו מלאי, הוא יודע לבוא ולעשות... אז קודם כל, אני רוצה להגיד משהו. לגבי האזורי ביקוש, אתם חייבים לשים לב מה, כמו שאמרתי מקודם, מה הסיפור של הדבר. אם עוד פעם תלכו לעירייה, כמו ששאול אמר, ותשאלו שאלות, תנסו להבין מה הסיפור, מה הולך לקרות. כנסו לאינטרנט, היום את צ'אט GPT, תרשמו לו, הוא ידע פחות או יותר למשוך לכם את הנתונים, תרדו לשטח, תוודאו שהדברים באמת כמו שאומרים וכמו שהם רשומים. יש הרבה פעמים שרושמים דברים ובמציאות זה לא אותו דבר. אם אנחנו ניגע רגע גם במה ששאול אמר, הניתוח שוק, כמה דירות יש למכירה באזור, כמה נמכרו, כמה עסקאות נעשו שם, האם יש הגירה חיובית, האם יש הגירה שלילית, האם יש הטבות במס, למה שמישהו יבוא ללכת לגור בשלומי? אני גר שם כי חמתי גרה שם, אני אומר את האמת, אבל... כדי הייתה החלטה פיננסית לגמרי. פיננסית לגמרי, הרבה מאוד אנשים לגור אז יש לי שטח לבנייה שם, וקיבלתי החלטה לבוא ולעשות מהלך, כאשר השטח הוא לא מניב לי כלכלית חודשית, אז אמרתי אני אבוא, ובתוכנית העסקית שלי להגיע ליעד מסוים, אני בעזרת השם מגיע לשם, אבל המהלך של לעבור לעיר אחרת, זה משפיע גם על המשקיעים, זה משפיע על המשקיעים, יש הרבה מאוד הגירה היום עם כל המלחמה, לגמרי, כן, יש הגירה. המס הטוב שאתה מקבל משם, כשאתה יכול להגיע למספרים מסוימים,
הכסף שנותר בתוכנית הפיננסית, בתוכנית העסקית, היא עוזרת לך לבצע את ההשקעה, להשלים את הפערים ולהגיע למטרה, כי בסוף אנחנו, once הכנסנו מכאן או הוצאנו מכאן, אנחנו צריכים לדעת מה מחסל אחד את השני, וזה הדברים. אני עשיתי החלטה פיננסית וזה... לגבי נכסים ישנים, פוטנציאל שיפוץ, הרחבה או שינוי, זה גם דיברנו עליו. התחדשות עירונית, התחדשות עירונית, לגמרי. זה יכול להיות תוספות ממ"דים, זה יכול להיות שינוי המבנה, הבית מבפנים, כדאי לכם להביא איתכם איזה אדריכל שיכול להסתכל על הדברים קצת בתמונה מהצד. אבל בוא נדבר על זה, בוא נדבר על זה. כל המדינה היא בהתחדשות עירונית, בסדר? כל המדינה בהתחדשות עירונית, כולם עם פוטנציאל להתחדשות עירונית. בסדר, מציגים את זה גם בכל מקום, יש כאלה שגם החתימו אותם ומחייבים אותם למכור את זה עם הסכמה שהקונה קונה את זה ובסוף הוא צריך להסכים להתחדשות. אבל המדינה סיפקה לנו והיא מספקת לנו, היא מספקת לנו את המנהלת להתחדשות עירונית שהיא גורם נפרד מהרשות המקומית. זאת אומרת, הרשות המקומית מקבלת תוכנית מיזם לבוא ולעשות התחדשות עירונית, אבל מי שבודק אותם, מי שמקדם את התהליך מול העירייה, זה המנהלת להתחדשות עירונית. כי המנהלת להתחדשות עירונית היא נולדה סביב השנים 2017-2016, היא נולדה מתוך צורך לקדם עסקאות התחדשות עירונית לאנשים שהרשויות לפעמים מקשות, אבל הן מאפשרות שיח. אתה יכול להתקשר למנהלת להתחדשות עירונית, זה בכלל לא קשור לעירייה, אתה יכול לשאול אותם, מצב הנכס, לספר להם מה התנאים כרגע, איזה שלב הם נמצאים, האם זה כבר עבר לתוכנית של העירייה, האם זה במחוזי, איפה זה עומד, האם יש התחדשות עירונית. אז יכולים להגיד, אוקיי, אז יש תוכנית מתאר, שנפתח פה תוכנית הגדלת זכויות מטעם העירייה, אבל אין יזם באמת שבא ועושה את זה, אז יש פוטנציאל. מה הפוטנציאל? כן, יש פוטנציאל, צריך את היזם ואת ההתארגנות ואת האישור תוכניות ואת התהליכים ובסוף לבנות וגם בסוף להיות עם המוצר החדש. זה לא אומר שאנחנו לא בעד עסקאות כאלה, זה חלק מהתכנון. זאת וגם אומרת, אם אנחנו יודעים אם אתם יודעים, יותר נכון, בוא נדבר עליכם. תלוי במטרות של הלקוח. בדיוק. לגמרי, לגמרי. יש לכם לגמרי. לקנות נדל"ן, לעשות השקעה, זה עסק לכל דבר, וכמו כל עסק יש לו תכנון ויש לו חזון ויש לו יעדים ומטרות, ושאנחנו יושבים עם משקיעים שלנו, וקחו את זה גם אתם, פשוט תשבו ותבינו מה החזון שלכם, מה המטרה של ההשקעה, האם אנחנו הולכים להשקעה לטווח קצר, האם אנחנו הולכים להשקעה לטווח ארוך. אוקיי, אם אנחנו הולכים לטווח ארוך, אז אין לנו שום בעיה לקנות דירה שהיא עם פוטנציאל לפינוי בינוי, כי בסוף מתישהו יהיה פינוי בינוי, מתישהו יהיה. מתי? אני לא יודע להגיד. אין לי בעיה, אם אני אוסף נכסים, אז ב10 שנים הבאות, אם ככה בראייה שלי אני רוצה לראות, אז הדברים יכולים להתאים. תן לי דוגמה על העסקה הזאת בנהריה, עכשיו שאנחנו... האמת שאנחנו בסך הכל בסופו של דבר, זו עסקה מצוינת. אני אשתף. אתה מאוד אוהב אותה. אני אשתף, כי אני מחובר אליה לליבי. קודם כל אני מצאתי דירה טובה, לא מפורסמת, באזור מסוים בנהריה, שכונות. הוא לא האזור החדש, אבל באזור שצמוד אליו יש בנייה חדשה. יש כאן דירה ברביעיות, זה בעצם בניין של 4 אנשים, שטח אדמה שרשום על כל הארבעה. אני אוהב את הדירות האלה, יש להם זכויות בנייה, דירת 2 חדרים, ובעצם מכוח החלטת צו השעה, המדינה בגלל שיש לנו מלחמה, אז היא נתנה לנו אפשרות לבוא ולעשות ממ"ד מהיר, רישוי מהיר. איך עושים את זה? פונים לפיקוד העורף ואומרים לו, תשמע, אני רוצה להוסיף ממ"ד. אוקיי, אז הוא אומר לי, תביא לי אדריכל, תביא דגימות של הקרקע כדי שנבין את האדמה, תביא תכנון, ובעצם תבוא ותיקח מהדוגמאות שאנחנו נותנים, ובעצם כי יש להם קטלוג איך לבנות ממ"ד או איזה צורה של ממ"ד, ועם זה אתה יכול ללכת עכשיו ולעשות תוכנית מהירה של חודש עד 3 חודשים, עד 3 חודשים של רישוי מהיר לממ"ד, ולהוסיף היום עד 15 מטר. זה חדש. למה זה חדש? כי בעצם במלחמת עם אביב הבינו שבעצם אנשים צריכים לשהות יותר זמן בממ"ד. אז בעצם הם תכננו את זה עכשיו לראשונה, מאז שיש לנו את הממ"דים. אז במקום לעשות 9 מטר שנתנו, שזה די הרגיל שכולם מכירים, שזה 9 מטר חדר, עד 15 מטר שהוא סוויטה. אפשר לשים גם שירותים, נכון? שירותים ומקלחת, ושם הוספנו בעצם ממ"ד
ועשינו שינוי לכל הבית, הוספנו מטראז' על 15 מטר ממ"ד, עם השירותים במקלחת, ושם היה כניסה נפרדת, היה הרבה שכל אם לעשות שם שתי יחידות או כל מיני כאלה, אבל סידרנו אותה למשפחה חמודה, זו דירת 3 חדרים בוטיקית, 2 מקלחות ושירותים, משפחה חמודה עם זוג צעיר, ווואלה, הלקוח שלנו היה מבסוט, היה מבסוט. טוב, על השטח קצת דיברנו על זה, אבל בגדול אני רוצה כן להגיד לכם עוד פעם, שינוי ייעוד, מספיק שינוי ייעוד לקרקע, בתהליך נכון, אפשר לייצר השבחה, זה קטע מצחיק שבסופו של דבר, מכל המגרשים שהיו שם בשכונה, אולי אחד, שתיים עשו את זה. לא נתנו אפשרות, לא נתנו אפשרות, נפגשנו עם הרבה אנשי מקצוע, פניתי לגורמים מאוד מאוד מקורבים, ובעצם הבנתי שיש איזה מישהי שם חבויה, חסמים, אמרתי. חבויה, שהיא יודעת לשחרר חסמים, כן. אני אוהב את המשחררי חסמים, ואין לנו בעיה, זה חלק מהעסקה, חלק מהתוכנית, ההמלצה שלה הייתה משתלמת ביותר. צריכים לקחת את זה בחשבון שיש חסמים בדרך, ברור. ואתם צריכים להתייעץ עם בעלי מקצוע, איך לעבור ברור, אותם. ברור. צריך לקחת אותם איתנו גם. אוקיי, אז מה אנחנו אומרים עכשיו? טוב, אז יש לנו, דיברנו על עסקאות יד שנייה, דרך אגב, יש אפשרויות נדל"ן לשלב בין, מבחינה מיסויית, דירות יד שנייה עם עסקאות יד ראשונה, כאשר מצהירים על הדירה הראשונה יד שנייה, שהיא דירה ראשונה יד שנייה, אני אחזור על עצמי עוד פעם שאני מדבר, דירה חילופית. דירה חילופית, ואז אפשר לקנות גם דירות יד ראשונה. עכשיו אני רוצה לדבר איתכם. אבל אממה גם באותו מישור אנחנו יכולים לשפר דיור על דירת יד ראשונה לדירת יד ראשונה. נכון, אפשר תמיד לדעת תכנון, מיסוי נכון, איך אפשר, כמובן זה תלוי בעיקר בהון העצמי שלכם. ביכולת הכלכלית שלכם לבצע החזרים. אני אגיד לכם משהו, לא דיברנו על זה מקודם, אבל לא צריך לפחד ממינוף. לא צריך לפחד, יש עסקאות, גם אני באופן אישי ממונף, העסקה הראשונה שלי 100%, גם שאול, לא הבאנו כספים מהבית. מי אכפת, קניתי דירה. אבל בסופו של דבר, כן, בסופו של דבר, בגלל שעשינו את התכנון שלנו נכון, זה לא גרם לנו לאי יכולת החזר. יש אנשים שחושבים שלבוא ולעשות מינופים של 100%, ומרוויחים 5,000, 6,000, 7,000. בלי לסיים את העסקה ובלי להיות מוכן, זה לא רלוונטי. אז אני רוצה עכשיו, אני רוצה לדבר איתכם קצת על עסקאות פריסל, יד ראשונה, כניסה חכמה לשוק הנדל"ן. מתקופת הקורונה בערך, מתקופת הקורונה ואז הגיעה המלחמה, כל מה שקשור לעולמות היד ראשונה הלך והתפתח, והתחיל להכתיב את הקצב המחירות במדינה, כאשר שוק המשקיעים התחיל לקנות דירות יד ראשונה בגלל המבצעים של הקבלנים, בצורה מאוד מאוד אגרסיבית, מה שיצר באמת כוח קנייה מאוד מאוד גדול. אנחנו מאגדים תחתנו קבוצות של משקיעים, ואנחנו יודעים לבוא היום להיכנס לעסקאות פריסל יד ראשונה. עכשיו אני רוצה להגיד משהו, שאתם רואים את הפרסום פריסל בפייסבוק או בעיתון, לא יודע, עיתונים מי קורא עיתונים, כן, אבל בכל העולמות הדיגיטל האלה, הוא כבר לא פריסל. בסדר, הוא יכול להיות שאף פריסל, אבל הוא כבר מוצע לכל השוק. החוכמה היא בדרך כלל להיכנס בשלבים יותר מוקדמים, בדרך כלל זה נע בין 8 חודשים לשנה לפני היתר, כאשר אתם יודעים להיות מוגנים. ומה הכוונה? כספים שלכם חייבים ללכת תשלום ראשון עד 7%, לא יותר מזה, אסור על פי חוק, והוא צריך להיות שמור בנאמנות. שמור בנאמנות עד לרגע קבלת הליווי, או היתר, מה שבא ראשון מביניהם. אבל אותנו כמשקיעים, הליווי של הבנק לפרויקט, עד אז הכסף אמור להיות בנאמנות אצל העורך דין שלנו. אז אנחנו שומרים שהכסף לא יזוז, אבל אנחנו לוקחים זכות במבנה ובבניין שאנחנו רוצים לקחת בו. ולכן חשוב לשים על זה דגש. שלב ראשון הולך לנאמנות. שלב שני בתשלום ילך כבר לליווי ברגע קבלת פיקס שוברים, אוקיי? במקרה, יש לי פה פיקסי שוברים היום שהבאתי ללקוחות שלי, וזה בדיוק הנקודה. תשלום הראשון עבר לנאמנות, תשלום שני באו היום, לקחו פיקסי שוברים, משלמים,
זה הביטחון בעסקה. בוא אוקיי? נדבר על זה שנסעת לתל אביב להביא את הפנקסי שוברים של הלקוחות שלך, כי פחדת ושמרת עליהם ודאגת לזה כן, ש... אסור לאחר בתשלומים, זה קנסות. כן, זה קנסות, אני לא יפה, מדבר. איזה חמוד. אוקיי, אז כמה מושגים. אוקיי, אני קצת פחות בעולמות של הפריסל, יותר בשלב של פמילי עם פרנדס, אבל כולם מכירים את המשפט פריסל, אוקיי? אז ככל שאנחנו מקדימים ונכנסים בשלבים יותר מוקדמים, אוקיי? אם אנחנו יודעים להגן על עצמנו בצורה כזאת, שאם קורה משהו להיתר, זה אומר חברות יציבות, חברות בורסאיות מדווחות על הכל, אתם יכולים להיכנס לאינטרנט לראות כל שמים מה שקורה טווחי איתם, זמן שמים טווחי זמן נכונים, לכניסה ויציאה מהעסקה. יכולת לשים את הכסף בנאמנות, פטור מהצמדה למדד תשומות הבנייה כדי לא להעלות את מחיר הנכס, תנאי תשלום שהם חייבים להסתיים כמה שיותר קרוב לקראת האכלוס. שימו לב, אני רוצה לגעת באיזשהו מושג שהוא לא רשום פה, אבל מה לעשות, ככל שנכין את המצגת תמיד יקפצו דברים. בעולמות היד ראשונה יש את המושג שנקרא הלוואת קבלן, ואני אגע בזה רגע אחד כדי שתבינו את המושג. בסופו של דבר אין לקבלנים יכולת לבנות בניין בלא ב-10 ולא ב-20%. את היתרה עד לא מזמן הם היו לוקחים מהבנק כהלוואה דרך הליווי. ההלוואה הזאת היא הלוואה יקרה כי ריביות עלו, יופי. לגמרי. אז כמו בכל יהודי טוב שממציא את הווירוס ואת האנטיווירוס, המציאו מה שנקרא הלוואת קבלן. הלוואת קבלן היא אמנם משכנתה שנרשמת על שם הרוכש, יחד עם זאת, מי שמשלם את כל הריבית ואת התשלומים שלה והכל, זה היזם. קבלן. אוקיי? זה אומר שהיא בבלון. איפה הרבה מאוד אנשים נופלים? הם לא קוראים את האותיות הקטנות של הלוואת קבלן. ולכן אתם צריכים לשים לב. הלוואת קבלן צריכה להסתיים כמה שיותר קרוב למועד האכלוס. 3 שנים. אחרת, לא מחייב, זה יכול להיות גם שנתיים. כן. במקרה של העסקה עכשיו הם לקחו לשנתיים, זו הסיבה שהם הפעילו אותה עכשיו. נכון. אוקיי? אבל זה לא משנה. אם אתם יודעים שזה רשום בחוזה, שהיא X חודשים עד חצי שנה לפני האכלוס, זה אומר שאתם לא תצטרכו לקחת משכנתה ולהחזיר אותה, היא באה בדרך כלל בסוף עם המשכנתה שלכם, וכמה שיותר קרוב לאכלוס כדי שתוכלו להשכיר את הדירה, ושההלוואה לא תיפול עליכם לצורך העניין. היא לא תעמוד, שהדירה תעבוד. ולשים לב, הלוואות קבלן יש להם פטור מהצמדות. זה אומר שאם על הקבלן לקח עליי דירה עולה, לצורך הדוגמה, 1.5 מיליון שקל, והוא לקח עליי 750, זה אומר שבעוד 3 שנים שהלוואת קבלן מסתיימת, זה אותם 750 שאני צריך לשים, ולא קרה איזה משהו בדרך שגרם לזה שה-750 הפכו להיות 900, רחמנא ליצלן. אוקיי? אותיות קטנות, תיקחו עורך דין, יש הרבה מאוד אנשים שבאים ואומרים למה אני צריך עורך דין, יש את העורך דין יזם, למה אני צריך... לא. צריך כמו עורך שאתם דין, עושים. וגם שמתמחה ביד ראשונה זה גם חשוב. בדיוק. בדיוק. זה עכשיו, ממש חשוב. מה הרעיון של לבוא ולקנות דירות מקבלן? מה הרעיון? בסופו של דבר, לקנות ב-X, לבחור ב-Y. גם, דירה חדשה, אזור חדש. וגם התנאי תשלום. בסופו של דבר, אם אני יודע היום לקחת דירה, פרויקט שעשינו לא מזמן בשכונה בצפון, שכונת האבוקדו, דירות סביב 1.9 מיליון, נגיד לצורך העניין 2 מיליון, והתשלום הראשון הוא 100,000 בנאמנות לעוד שנה עד ההיתר, זה אומר שמספיק שהדירה תעלה ב100,000 בשנה הראשונה שלה לקראת ההיתר. 100,000 הראשונים ששמתי, הם עשו את הכסף. הכפלתי את ההון. 100,000 הכפלתי את ההון. לגמרי. על 100,000 שקל הראשונים. ששמת, עכשיו, הרווחת. תשאלו את עצמכם, כמה קשה אתם עובדים וכמה זמן כדי לחסוך 100,000, אוי אוי אוי. אוקיי? קשה לחסוך היום. בדיוק, קשה מאוד לחסוך, לחסוך. בטח שבטח מספרים כאלה. אז מספיק שהייתה את העלייה של 100,000, מה שבדרך כלל לקוחות שנכנסים איתנו, העלייה שלהם הרבה יותר גבוהה, כי אנחנו לגמרי. רחוקים מההיתר. לגמרי. לא בגלל שרק אנחנו יפים, אלא גם אנחנו כשזה יוצא לפרסום הם נהנים לפחות מבין 10, לא נגיד בין 7 ל-15% עליית ערך, רק חד ביציאה משמעית. לפרסום. חד כי אנחנו גם עושים קנייה קבוצתית, אנחנו מאגדים רוכשים, אני מגיע 10 קונים, ואנחנו קונים 10 דירות. אז פה היתרון שלנו לבוא כקנייה קבוצתית, קנייה צרכנית, ולהרוויח תנאים לקבוצה הזאת. עכשיו גם פה, מה הבדיקות שצריך לעשות, אוקיי? יש פה, בסופו של דבר, יש מחירים אטרקטיביים, יחד עם זאת, שוב פעם, מה הסיפור?
יש המון פרויקטים שמגיעים אליי לבחינה ואני לא מקבל אותם. אני לא מקבל אותם כי אני לא מבין את הסיפור. עכשיו, יכול להיות שהסיפור טוב. אני אומר את האמת, אני לא מכיר את כל ישראל ואני בטח לא הולך לנתח את כל ישראל. אנחנו די ממוקדים ומכירים כל מילימטר פה בצפון. יחד עם זאת, אני רוצה להבין מה הסיפור. למה עדיין, אם אני אקנה היום דירה בדרום, באזור שאני לא מכיר, לצורך העניין, אם אני לוקח את זה כמשקיע שלא מכיר את האזורים, אני צריך להבין מה הסיפור. למה יהיה השבחה שם? למה המחיר הזה היום ב-X ולמה הוא יעלה Y? אוקיי? פריסת תשלומים, גם 10.90, 20.80, הלוואת קבלן, לא לחרוג מזה, אין צורך, יש מבצעים טובים, ושוב, אנחנו מכפילי הון, זה המטרה, אוקיי? אז יש לנו רווח מהפער הרכישה, כן? ועד פער קבלת מפתח. עכשיו, אם זה 4 שנים לקבלת מפתח, ואתם צריכים להחזיק אותה עוד 1.5 שנה, בואו נדבר רק על בוא זה. נגיד שבטוח בעוד 4 שנים המחיר יהיה אחר, כשעל הנייר דירה היא מחיר X, וכשיש בניין המחיר Y. עכשיו, זה בטוח. כשאתם כבר הגעתם לקבלן, וכבר התיישבתם עם הקבלן, אוקיי? אז יכול להיות שהוא כבר בפריסל והוא לא בפמילי עם פרנדס, כי בשלב פמילי עם פרנדס אין עם מי לדבר, אין משרד שיווק. אין משרד, אבל נגיד שכבר התיישבתם, אוקיי, מה, יש לו 4 בניינים, איזה בניין אני בוחר? למה? למה הבניין הזה ספציפית? מה הולך להיות מסביבו? תבדקו. אני מכיר אנשים שהלכו קנו באותה שכונה כמונו, כן? רק שפתאום הנוף היה סבבה, והרימו להם בניינים עכשיו. וואו, הוצאת לי את זה מהפה. בדיוק, אז אם אנחנו הולכים סתם דוגמה לעסקה שעשינו בעכו, אנחנו בכוונה בחרנו 2 מתחמים בתוך השכונה הגדולה, יש מרווח. שהם נושקים לכיוון הפארקים. יש מרווח בין בניינים. בסוף אתם צריכים או להשכיר אותה או למכור אותה. אין לכם שום עניין להשכיר או למכור אם פתאום בניין עומד מולכם ואתם יכולים לדבר עם כוסות אשל אתה לא יודע מה זה והמרפסות. כן, אני מכיר. לא, אני הכרתי, אבל לא היה. זה היה בגיל שלי. הכרתי. אוקיי, אז כן, איזה כיווני אוויר. לא תמיד הכיוונים הסטנדרטיים. זה שאתם אוהבים לגור בצפון, מזרח, זה לא אומר כלום לגבי השכונה הזאת. אוויר טוב ממערב. לגבי המיקום שלה. יש מקומות, דרך אגב, שבמערב פחות נוף, יותר אור, אוקיי? אבל אוויר, המון דברים. תסתכלו בסופו של דבר בעיניים של מי שיגור שם, מי הדייר ומי הולך לקנות אותה כדי למקסם. זה תמיד בראש מאחורה, צריך להבין למי זה יהיה מיועד. האם אני אוסף פה נכסים, אז מי הקהל יעד שלי באזור? מי הולך להשכיר? עכשיו, לגבי האחריות קבלן, בסדר? אני ממליץ לכם, תראו, יש חוק, אוקיי, יש חוק. אבל עוד פעם, כמו כל דבר טוב במדינה הזאת, יודעים לשחק. יש חוק ויש עד וירוס. תבדקו, כנסו לאינטרנט, זה נכון שקבלנים גדולים אתם יכולים למצוא פה ושם איזה שהם דברים שהיו עליהם הגיוני לגמרי, מי שבונה אלפי דירות במדינה יהיו לו פה ושם. יחד עם זאת, בסופו של דבר יש כמה דברים שאתם צריכים לשים לב. לקראת קבלת המפתח, חובה עליכם, חובה עליכם. בדק בית. בדק בית. בדק בית, תביאו בדק בית. ברגע שאתם מביאים בדק בית, שזה עוד פעם, מישהו מצדכם, לא מצד הקבלן, שעובר איתכם, עושה לכם סקירה, עוד ביחס לעסקה, עקרות עקומים, לא קיבלתי את המטראז' שחתמתי עליו עם הקבלן. כל מיני סטיות כאלו ואחרים, תקנים, בטיחות, שיפועים, המון דברים שצריך לקחת בחשבון. שיפועים, שזה פיקס. בדיוק, זה פיקס. אני בא ואני אומר, בסופו של דבר בדק בית יכול לנוע בין 1,500 ל-2,500, תלוי איזה דירה. זה כסף קטן ביחס להשקעה. המחיר של הבית. ולשקט הנפשי. ברגע שאני יודע לקבל בדק בית, כל המשקיעים שקונים איתנו אנחנו מביאים להם בדק בית לקראת המסירה. זה בשביל השקט שלנו גם. לנו, כשאנחנו מלווים את המשקיעים שלנו, אנחנו יודעים לקבל דוח מסודר, לבוא ליזם, להגיד לו חביבי, זה הדוח. יש לך שנה על פי חוק לתקן ולהיות בבקרה על הדבר הזה. השלב הזה מגיע, אני רק אציין את זה, כן? יש 2 מסירות לבית. מסירה ראשונה ויש מסירה שנייה. אני בתור הלקוח קונה דירה מקבלן, בא במסירה הראשונה, מראים לי את הבית, אומרים לי הנה ככה, הנה ככה, הנה ככה. אני לא יודע על מה להסתכל, בסדר? בוא נגיד שאני הלקוח הרגיל, הבן אדם הפשוט. נורמטיבי. כמו כולם. אבל אנחנו לא יודעים על מה להסתכל, כי אני לא עובד בתחום, אני לא יודע לבוא למצות את זה. אני קורא איש מקצוע שבא ומוציא לי דוח מסודר על הבנייה, על כל מה שאני הולך לקבל, על כל מה שאני הולך לקבל, ובעצם במסירה השנייה בודקים שהליקויים נעשו, שאין ליקויים חדשים,
זה סופר חשוב, כן? אין ליקויים חדשים, ושכל זה עומד בהלימה אחת עם מה שחתמנו עליו. אז אני אסכם את זה ככה בקצרה. אז קודם כל תבדקו מי הקבלן, מה המוניטין, מה האיתנות הפיננסית שלו, ניסיון מוכח, אם אתם יכולים להגיע לאנשים שקנו ממנו ולשמוע מהם חוות דעת, זה מצוין, אנחנו בודקים כל קבלן. אנחנו האמת, אני עם יד כנה, כשאני נכנס לעסקה אני יש יכול לנו, להמליץ לחברים יש הכי לנו, טובים שלי לקנות, וגם אני קונה אם צריך. יש לנו כמה היום קבלנים שאנחנו בחרנו ואיתם אנחנו רצים, וקבלנים חדשים אנחנו עושים את כל הבדיקות הנדרשות. יש את כל מה שקשור למיקום, מה הפוטנציאל צמיחה, מה הנגישות, קרבה למרכזי תעסוקה, חינוך. שוב פעם, תחשבו על היום שאנחנו צריכים למכור את הדירה הזאת. מה קורה, למי אנחנו מוכרים ולמה הוא יקנה שם ולמה הוא ישלם יותר. כי משפחה שבאה לקנות דירה של 5 חדרים שהיא שלכם, היא תעדיף לגור ליד מרכזי תעסוקה, ליד חינוך, שיהיה לה קל לאישה ללכת עם העגלה לפארק עם הילדים, שיהיה קל לבעל לצאת עם האוטו לכיוון התעסוקה, בכלל אם הוא יעבוד בשכונה, פנטסטי. ליווי משפטי ופיננסי, תנו לעורך דין, קחו עורך דין שיקרא וידאג לאינטרסים שלכם. לכל הסכם, ההסכם של קנייה מקבלן הוא הסכם סטנדרטי, אוקיי? הוא לכולם. מה משתנה? משתנה מה שנקרא נספח שינויים. בנספח שינויים אמורים להיכנס כל ההטבות שלכם. תוודאו שכל מה שהבטיחו לכם, הבטיחו לכם מזגנים שיצוין, הבטיחו לכם רשתות שיצוין, הבטיחו לכם פטור משינוי דיירים, פטור מלא יודע מה, החזר תשלומים. פטור מהצמדה למדד תשומות הבנייה עד הסוף, בלי פויל שטיקים, כן? בגלל זה אני אומר, עורך דין טוב, אל תחסכו, אל תחשבו שבגלל שמישהו מהמשפחה או חבר, עורך דין פלילי, יעשה לי את זה בלי כסף, לא אתן לו לקרוא. לא. אתם הולכים לעסקה, עסקאות נדל"ן יד ראשונה שמתחילות באזור הצפון, החל מ1,300,000, יכולות להיגמר גם ב4.5-5 מיליון. קחו עורך דין, תנו לו את מה שמגיע לו, שידאג לאינטרסים שלכם. אוקיי? תוכניות בנייה. מאוד מאוד חשוב להבין את התוכניות בנייה. שאול דיבר על זה לפני רגע, מה שקשור לממ"דים, אבל תבינו את היופי. היום, דירות חדשות שנבנות היום בצפון, יש בתוך הממ"ד שירותים... סוויטה. היום כבר עושים את זה בתור, הקבלנים נותנים את זה כיחידת זאת הורים. אומרת, דירת 4 חדרים עם 3 מקלחות. 3 מקלחות ו3 שירותים. שתי סוויטות הורים. ביחידת הורים, בממ"ד שירותים ומקלחת, והחלל המרכזי. ואז ביום שוב פעם שאנחנו באים למכור את הדירה, יש לזה ערך. וואו. אם אנחנו יודעים לקחת תוכנית של דירה, סתם עוד פעם לצורך הדוגמה, הדירות האלה שעם הממ"ד עם השירותים, החדר הנוסף שאין לו את השירותים והמקלחת, צמוד אליו השירותים והמקלחת של החלל. זה כאילו 3 סוויטות. אפשר לסגור אותו עם קיר, והפך להיות יחידת מתבגר. לגמרי. זה כאילו 3 סוויטות. להבין את התוכנית, ולמה היא תתאים לקהל היעד שיקנה אותה. זה מאוד מאוד חשוב, כי בסוף כדי להרגיש את הכסף שלכם בעסקה, אתם צריכים למכור אותה. אם אתם לא מכרתם אותה, אתם לא תרגישו, יכול להיות שהלכתם לעסקת תשואה, זה משהו אחר. אבל מי שהולך להגדלות הון, הכל על הנייר נחמד. מתי הוא מרגיש את הכסף? שהוא מכר אותה. צריך למכור אותה. בדיוק, אם הוא יודע למקסם ולקנות את הדירה הנכונה, באזור הנכון, עם הקבלן הנכון, בליווי המשפטי והפיננסי הנכון, עם התאמת התוכניות הנכונה, וואי, איזה סיבוב יפה הוא יכול לעשות. הוא יכול לעשות אחלה כסף. בוא, לעשות סיבוב יפה. אני יודע את זה. אוקיי, אז למה אנחנו, ומה הרעיון של סמארט אינבסט? אז קודם כל, כמו שאמרנו, יש לנו גישה לפרויקטים בלעדיים, מידע פנימי לפני פרסום, אנחנו מקושרים לכמה וכמה חברות שבחרנו לעבוד איתם, שאנחנו אוהבים לעבוד איתם, שהם נותנים את התנאים הטובים ללקוחות שלנו, ולי באופן אישי הכי חשוב, השקט הנפשי שהלקוחות שלי מקבלים, שהם רוכשים. איתנו דירות יד ראשונה. אוקיי, ניתוח מעמיק של הפרויקטים, של הקבלנים, אנחנו מנהלים את המשא ומתן, דואגים לתנאים הכי טובים, למחירים ולתנאי תשלום הכי טובים, וכמובן כל הלקוחות שהולכים איתנו להשקעות, מקבלים מאיתנו גם את הליווי המשפטי וגם את הפיננסי בתוך הליווי, מה שנותן להם שקט נפשי. אנחנו יוצאים מנקודת ההנחה שרוב המשקיעים שלנו לא גרים באזורים שאנחנו עושים את ההשקעות, ולכן עשינו להם את כל המעטפת הזאת כדי להגיע ליום שהם יכולים לישון בשקט. ואנחנו ניתן דוגמה, עכשיו אנחנו מקבלים דירות גם בנהריה וגם בעכו, באזורים שעשינו עסקאות, ומה שעשינו זה, הגענו עם בדק בית,
שאול והצוות הגיע עם בדק בית, שלב האפטר. שלב האפטרסל, לפני הכניסה לבית, מסירה ראשונה, רשתות, מקלחונים, ניקיון הבית. עשינו רשימה מה נדרש, הגענו בשלב המפתח, קבלת המפתח, הפעלנו את הצוות שלנו, מזגנים, דשא סינתטי, עשינו לקוח אחד ומזגנים, גבס כמובן. לקוח שני, מזגנים, לקוח שלישי, כל מה שקשור לניקיון של הבית, כל מה הלקוח לא צריך להגיע לפה, הכל נמצא, בן אדם אחד, מטפל בו כמו שצריך, נותן לו את כל המסגרת, אוקיי? אז מה הרעיון שלי ושל שאול בסופו של דבר? אנחנו בסוף התחברנו בשביל לתת פתרון כולל למשקיע. one stop shop. בדיוק. one stop shop. אמיתי אבל אמיתי, בדיוק. אמיתי. אף אחד מהמשקיעים שלנו לא משתמש בשום גורם שלישי. הכל נמצא עם בן אדם אחד שמנהל את כל התהליכים. אנחנו מכירים וחיים את שוק הנדל"ן ברמה, בדגש על הצפון. עכשיו, למה בדגש על הצפון? אני רוצה להגיד על זה משהו. קודם כל אנחנו מאמינים שהזדמנויות נדל"ן הטובות נמצאות בפריפריה, צפון ודרום. אנחנו יושבים בצפון. עכשיו, המיקוד שלנו הוא גם בגלל שאנחנו מאמינים שיש פה עליות ערך ועדיין דירות, אפשר לקנות במחירים נורמליים וטובים, כן. אפשר לעשות השבחות ולהגדיל הון, ובסוף אנחנו צריכים לתת לכם שירות. לגמרי. ואם אנחנו עושים איתכם עסקה באזורים שאנחנו לא יכולים לתת שירות, וזה יגרום לנו להסתמך על גורם צד שלישי, אז אני בבעיה, אני קצת בבעיה, קשה לנו עם זה. אנחנו מעדיפים שהכל יהיה אצלנו, בשליטה שלנו ויכולת שלנו לתת את הכל, להתאים את הכל לכל משקיע. עוד משפט, מה שדיברנו עליו, לכל אחד יש את החליפה שלו ואת התפירה שלו ורמת הסיכון שהוא מוכן ללכת, והוכחות להצלחה אני פחות, אני אתחיל להסמיק, אבל גם מי שירצה יוכל לקבל. ותודה רבה לכם. וואו, מהר.